עד לשנת 67 פרח יעקב עורר בקצב פריחת המדינה. החלום של טעם אחר נחלם גם אם המדינה חיה על קו החרדה לקיומה, גם אם נמתח קו של קרטנות על ההוויה הישראלית. יעקב עורב בכינוי הבודה הולך 100 קילומטרים מדרום לבאר שבע כדי לראות שלושה צמחי בר על שפת הכביש ליד ניצנה. השיחים שאנחנו רואים פה, שאפשר לראות לפי הקנה מידה שלי, שמגיעים בערך לגובה של 3 מטר, אולי עוברים את 3 מטר, אלה שיחים שמקורם בערבה. זה נזרע פה לפני 7 שנים, כמעט בדיוק, דצמבר 1980, לניסיון. מי זרע? אני זרעתי את זה. אספתי זרעים בערבה וזרעתי פה וזה יצא. בודה, אינדיבידואליסט בנשמתו, בא בעקבות החזון של הפרחת השממה בנגב. הוא הצטרף אל קיבוץ שדה בוקר ועמד על כך שכל הצומח והחי יושקו מי גשם ושיטפונות, לא מצינורות חלילה. משדה בוקר הצליחו להכריע את האדמה במים שהובאו בצינור מהצפון. בודה ראה בכך בגידה ופרש. היום הוא אדם פרטי שאגר כך וכך מים לטובת הנגב, הפריח צמחים במדבר וסלל דרך לאחרים. זו זכותו. אבל גם שדה בוקר, שאולי אינו אור לגויים בעניין המים, חי את חייו עד עצם היום הזה. היה מלך בסרי לנקה במאה ה-13 שאמר שאף טיפת מים לא צריכה לזרום לים בלי שתעשה איזושהי פעולה לטובתנו. אני אומר, אף טיפת מים לא צריכה להתעדות גם מבלי שעד אז שהיא תעשה משהו לטובתנו.